נמצאים במוריסטן בירושלים העתיקה, ועכשיו זה יום שישי. יום שישי זה יום הקדוש למוסלמים, ובעלי החנויות המוסלמים פשוט הולכו להתפלל. עכשיו היפה הוא שהם רק לסגור את החנות הזאת ייקח שעות, ולכן הם רק חיבו את האור, והסטיק, המקל הזה, פשוט חוסם את הכניסה. רגע, רעש למזוודה. אז הנה, הם הולכו להתפלל, וזה פשוט יפה. חנות שנייה, וחנות שלישית. Here it is. איזה יופי. מוריסטן, לא רחוק מכנסיית הקבר.